אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מתקדמת, שלאנשים יש מקום בכל השירות הציבורי, בתעשייה, בעסקים. מאיר שהייתה ראש ממשלה, היא הייתה אישה ראשונה שהייתה ראשת ממשלה במדינת ישראל. מאז ועד היום אין אישה, לא הייתה אישה, ואולי כבר הגיע הזמן שעוד פעם תהיה אישה ראשת ממשלה. יש לה היסטוריה ענקית בהקמת מדינת ישראל, והלוואי ותיקחו מעט ממה שהיא עשתה לפעילויות שלכם. גולדה מאיר, נכון? בוקר טוב, אנחנו שמחים לארח היום בבית הספר את מכון גולדה למנהיגות ולחברה, לפעילות חווייתית וחשובה כל כך על ראשת הממשלה הראשונה של מדינת ישראל, גולדה מאיר. אני בטוחה שיהיה לנו יום חווייתי ומקסים. תודה. אני לא רואה מי יושב על הטוסיק ולא על הברכיים. לא, אבל ככה עשינו את גולדה! עשינו את גולדה! אנחנו שמחים להיות פה היום בבית ספר גולדה מאיר בבת ים ולערוך פעילות חינוכית לילדי ישראל על דמותה של גולדה מאיר. גולדה מאיר הייתה מנהיגה פורצת דרך, ודרכה אנחנו גם לומדים על דור המייסדים של מדינת ישראל. שמחים שילדי העתיד יזכו לראות את המנהיגות הזאת. אנחנו שמחים להיות בבית ספר יד מרדכי בבת ים ליום של פעילות חינוכיות על גולדה מאיר, ולמעשה פעילות חינוכיות על מדינת ישראל ותולדותיה. אנחנו מנסים לקלוע אותה לכאן. למה שיש